שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין קציצות הודו מטוגנות במים ללא שמן. המצרכים הם 500 גרם חזה הודו טחון, 4 שיני שום קצוצים, ביצה אחת, פלפל ירוק קצוץ דק, רבע צרור פטרוזיליה או כוסברה קצוצים, כף קדושה פירורי לחם, רבע כפית מלח ורבע כפית פלפל שחור. אופן ההכנה: אני מוסיפה את כל המצרכים לקערה עם מחזה הודו, את הפלפל ירוק, השום, הביצה, פירורי לחם, כוסברה ומלח ופלפל שחור. ומערבבת היטב לתערובת אחידה. אני שמה מחבת על הגז על אש בינונית, מוסיפה רבע כוס מים, וכשהמים חמים אני מרטיבה את הידיים, לוקחת חלק מהתערובת ויוצרת קציצה ושמה במחבת. ומכסה את המחבת לדקה. המים יתאדו. אני בודקת אם תחתית הקציצה קיבלה צבע זהוב יפה. והופכת לצד השני. ומתגנת עוד כדקה שתיים עד שתחתית הקציצה מקבלת צבע זהוב יפה. אני מוציאה לצלחת על נייר סופג. וכך אני ממשיכה להכין את הקציצות עד שנגמרת התערובת. קל להכנה ומאוד טעים.
אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.